עכשיו, לא? מעדיף פנימה את כהן. זה שניים, שלוש הקיות, ומשם אלכסיוס מסיים עם העבירה, וילך אל הקו. ג'רמי פרקו וגם ג'יי כהן. תסתכל, מנצל פה את המיסמץ', הכדור הולך אליו, זה טעות של גפני. אתה לא עוזב גבוה מתחת לסל לשמירה כפולה. שים לב איך הוא עוזב את איוס וג'יי כהן, אינטליגנציה, משחק יפה מאוד. חמש שניות. להעביר את הכדור הזה דרך החישוק מקניל לא על טיוס ממכבי תל אביב עכשיו עם שתי שניות פרגו כמעט מהחצי בחוץ תראה מקניל הוא עוד לא ירד מכבי תל אביב אומרים ידענו שהמשחק שלנו יקום ויפול על הריבאונד ועל עיבודי הכדור רוצים לנצל כמובן גם את עיבודי הכדור של הפועל תל אביב אבל בעיקר ויש לה עוד כדור ביד פרגו טיוס מחצית השנייה של השחקנים שלו אומר לנו אנחנו חייבים להרים את הקצב שוב שם דגש על העבירות והאגרסיביות בהגנה כמעט איבוד כדור! בנקס לוקח את ברטולומיאו ומאבד, ובצד השני שלושה מול אחד, גול מאשיר לטיוס! אתה ראית את זה? איזה ריחוף של אלכס טיוס! ילך לספסל המחליפים. שכח את הכדור בנקס. גם חטיפה של ברטולומיאו, גם יציאה מהירה. איזה טנק. עם גול לשלוש. עוד ריבאונד. טיוס! יש עם קרסל, אלא עם קרש דק. אין לנו את הנתון הזה, אבל כמה ריבאונדים בהתקפה יש למכבי תל אביב, כשהאווארדו על הפרקט. עכשיו כל העסק די שווה, מבחינת כדורים חוזרים התקפיים, 10 מול 9. כן, אבל זה הרבה מהמחצית הראשונה. ולטיוס יש שלושה כאלה, לדעת שיש לה 5 דקות להחזיק. תומאס! סל של כוח, 11 מ-20. ושלוש, שזה 48. טיוס נועץ את המסמר האחרון בארון האדום של הפועל תל אביב. לא מדי בשביל הפועל תל אביב. לשחק כול מכבי תל אביב בכושר שלה, בלי שחקנים מרכזיים. עוד דק של טיוס. וזה גם אגב. אין קרסל, אין אני אחפש אלי אבקל, אין להניח בטבעת. יש לנעוץ. אמרנו בתחילת השידור, זה השחקן הכי חשוב של מכבי תל אביב. מעביר אותו עכשיו לגלן רייס. לוקח את זה אל הטבעת, נחסם שם, נקי מסמנים בשופטים. זה של מכבי תל אביב. מכבי עכשיו, איזה כדור של פרגו! יואו! פרגו עובר פה בפנימי כדי להתרומם. הנה הפיקור, טיוס, מכבי תל אביב. ריבאונד התקפה, שלישי אם אני לא טועה, ואתה יודע, חולון, יש לה הרכב של שחקנים גבוהים. אחרי זה עכשיו לטיוס, הוצאה לג'יי כהן. יש לו אחוזים גבוהים, מחוץ לקשר, בפלייאוף, וג'יי כהן נוהט. גם כן, זו עבירה שנייה. מכבי תל אביב עם 4 עבירות מרכזיות. חולון עם אפס. כמה טעויות הגנתיות. תראה, טיוס היא מסירה נקלה, אבל טיוס זה לא שחקן. רול, פנימה לטיוס. מתרומם שם מהמילטון שלא קופץ ואפילו לא מרים את היד. כהן שם מגיע לעזור לכל. הולווי נכנס לטיוס, ממתין לו שם מאחור. לגג הזה, פרגו כל הדרך, גם זה נכנס את ג'רמי פרגו. בקלה המוביל במכבי תל אביב. קו על זה, שאומר לבן קול יוצא עם זה קדימה. תראו את המהירות שההתקפה של מכבי תל אביב רצה. נשמע על ידי קול. מעביר את הכדור שלו עכשיו לבלאט. מתרומם, מרים את הזריקה, ומחטיא. כדור חוזר, אלכסנדר. עוד חסימה של טיוס. מרים עכשיו את השלשה, ומחטיא. ריבאונד, ריבאונד, טיוס מצליח להדוף את זה. לדי אנדרקן, אלכס טיוס פשוט אדיר. גם חברים שלו לעשות דברים טובים. נו קול. תחליט הכדור שלו לטיוס, פעולה יפה תהיה, סיסט גדול של גורמיס גול. הנה שני שחקנים, מסתכל אותו חותך, ההגנה באה באיחור, יד שמאל הוא זורק, רחוקה מהמגן. חולון עם 4 עבירות קבוצתיות.
היטב, התוציא עבירה, עושה שתי זריקות עונשין. אם אתה לומר מנסה משלוש, וכל היה מצוין. מצד שני, תראה כמה סבלנות. אלון ראויה להרבה מאוד מחמאות. דן שמיר, קבוצה נהדרת, אלונה, פשוט מצוינת.